שלום, שני רוזנפלד מהמרכז סוגה וייעוץ יד שרה, מסבירים היום על מנוף. מנוף הוא מוצר שמרים בן אדם ממיטה לכיסא, מכיסא לכורסה, מכיסא לעוד כיסא. הוא מאפשר לי לעשות את זה על ידי בן אדם אחת, ולא ששתי אנשים דוחפים את הבן אדם. אני עושה את זה בבטיחות ונוחות. יד שרה משילה מנוף חשמלי שאני יכולה להטעין אותו כל 3 ימים לכמה שעות. יש מכשירים שונים. הוא מתורן גבוה, בסיס עם גלגלים, ויד שרה גם מספק את הארסל. הצוות של טיפולי בית, קופת חולים, מרפא בעיסוק או פיזיותרפיסט, מגיעים הביתה ומדריכים את כל משפחה, מטפלים איך להשתמש. הצוות שלנו לא מדריך, ויש הרבה טיפים חשובים, אז אל תנסו לעשות את זה דרך יוטיוב. אבל הנה הבסיס הפשוט. אני מכניסה את זה מתחת למיטה, שם את הארסל בשיטה המיוחדת, ואני מרימה את האדון או הגברת, ויכולה להכניס אותו בכיסא גלגלים. מנוף חשמלי הוא נראה גדול, אבל פורמלית הוא לא כל כך גדול. הוא לא יותר ארוך משבן אדם יושב על כיסא גלגלים, כולל הרגליות שלו. הוא גם לא כל כך רחב מכיסא גלגלים שרוחב שלו 68 סנטימטר חיצונית. אז זאת אומרת, הוא יכול לעבור בפרוזדורים ולצאת מהפתחים. המנוף נכנסת מתחת לכל מיטה, אם יש לי 15 סנטימטר אזור שטח חופשי. אם אין זה במיטה הרגילה שלכם, אפשר לקחת קוביות הגבהה להשלה. וכמובן כאן למיטת בית חולים, אתם רואים שהאזור חופשי. הוא לא לוקח כל כך הרבה שטח, כי אם אני מוציאה את הבן אדם, אני יכולה להביא את הכיסא גלגלים באזור קטן ולהעביר אותו. מאוד יפה במנוף שמאפשר לבן אדם לשבת בכל מקום איפה שהוא רוצה. הוא יושב בכיסא גלגלים, רוצה להיות בקורסה. אני חייבת להגיד לאשפוז בית שאני רוצה בסיס שנפתח מספיק רחבה לקורסת טלוויזיה. אני יכולה להעביר את האיש, ואחר כך הוא יושב בנוחיות בקורסה שלו. כרגע אתם רואים שאני מוציאה מישהו שישב בכיסא רגיל והוא רוצה להגיע לשירותים. אז אני מרימה אותו שהוא יושב בארסל, ששמתי את זה עכשיו, ואני לוקחת את הבן